שלום, בוקר טוב לכל המאזינים היקרים. היום יום שני, ואנחנו פותחים את הבוקר עם סיפור. פעם הגיע איש אחד אל הבבא סאלי, זכותו יגן עלינו, יחד עם רבי שבתאי יודלביץ', וסיפר לו בדמעות על היעלמותו המסתורית של בנו, ועל כך שכל המאמצים לאתרו עלו בתוהו, ואין להם אפילו קצה חוט שיוביל למקום הימצאו. עצם הבבא סאלי את עיניו ואמר להם, אני לא יכול לעזור לכם, אבל אולי תלכו אל בני, הבבא מאיר שגר באשדוד, והוא בעזרת השם יעזור לכם. נסעו השניים אל הבבא מאיר, אבל שפנו אליו לעזרה, תשובתו הייתה דומה לתשובת אביו, אינני יכול לעזור לכם. אז הם אמרו לו שאבא שלו, הבבא סאלי, שלח אותם אליו ואמר שהוא יוכל לסייע להם. אני לא יכול לעזור לכם, חזר הצדיק על דבריו. מי ששמע את זה אב המודאג, הוא נפל לרגלי הצדיק בבכי, ביקש, התחנן, שיעזור לו, שיתפלל, שיעשה משהו. לפתע הצדיק הרים את עיניו וביקש להביא לו נייר. אז האב הוציא מיד נייר מהכיס ומסר לצדיק. הצדיק פרס את הנייר על השולחן והצביע עליו ואמר לאבא, תראה, זו לונדון. הוא לקח עט וסימן קו על הנייר. זה רחוב פלוני, ואמר את השם. ושהוא סרטט קו מקביל לקו הראשון ואמר, וזה רחוב פלוני. והוא סרטט עוד קו בין שתי הרחובות, אמר לאב, בבניין השלישי של הרחוב הזה יש 5 קומות. הבן שלך בקומה השנייה קשור באזיקים ואקדח מכוון לרקתו. כשאבא שמע את הדברים המבהילים של הצדיק, הוא מיהר לפעול בעניין, ובאמת, אחרי מספר שעות, כמובן בעזרתם המהירה של שירותי הביטחון הישראלים, מצאו את הבן והוא שוחרר לביתו ללא פגע. ואחרי שהעניין הזה הסתיים בטוב, אז האבא חזר לבבא מאיר, שאל אותו, רבנו, איך ידעת? בחיים לא היית בלונדון, מאיפה אתה מכיר את הרחובות של לונדון? אז הבבא מאיר אמר לאבא שהוא מוכן לספר לו, אבל בתנאי שהדברים לא יפרסמו עד יום מותו. ורק אחרי מותו הוא מתיר לו לספר את זה שילמדו מוסר. אז הבבא מאיר אמר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באור גדול. והאדם הראשון היה צופה בו מסוף העולם ועד סופו. אלא מה? שהקדוש ברוך הוא גנז את האור לצדיקים. הצדיקים הם אלו ששומרים את העיניים שלהם, בגלל יראת שמיים שבהם. אם הם הולכים ברחוב והם רואים דבר כיעור, הם סוגרים מיד את העיניים בכוח, בלי בושה. זה שהם לא יראו דבר אסור. ועיניים כאלו פשוט שרואות ללא הגבלה. אז זה מי שרוצה להתחזק בדבר, אז ודאי יכול לקבל פה חיזוק גדול מהבנה של העוצמה והכוחות שאדם יכול לקבל אם הוא ישמור את העיניים יותר, וזה הרבה יותר חזק מאשר איומים וכל מיני עונשים אם הוא לא ישמור. טוב, להיות אדם שמסוגל לראות למרחקים גם בזמן וגם במרחק גיאוגרפי, זה באמת דבר שראוי להתבונן בו. שיהיה לכולנו יום טוב.